שלום לכם, אתם שוב איתנו כאן בחק חדש. אנחנו מכירים את חברי הכנסת החדשים של הכנסת ה-25, והפעם נמצאת כאן לצידי חברת הכנסת דבי ביטון. שלום. שלום וברכה. דבורה ביטון, דבי זה... נכון. איך תרצה שאני אקרא לך? בעיקרון קוראים לי דבי, כלומר השם המקורי הוא דבורה, אבל מכיתה זין זה דבי, אז שיהיה קצר, יש את יהודה אלוהים, זה מה שחשוב לי. יש אותי, צריך לומר. שלום, שלום. איך להיות בכנסת? מאתגר, חדש, וכבר מלאה מוטיבציה לעשות דברים, בשביל זה אני פה. את כבר כמה מערכות בחירות שמתמודדת במסגרת יש עתיד, ברשימה עצמה, אבל במעין אולי את יודעת מקומות סמליים. לא ממש, הייתי במקום 21 לפני האיחוד עם כחול לבן, ברגע שהתחברנו לכחול לבן אז בעצם מן הסתם ירדתי בגלל האיחוד. בקדנציה הקודמת אני ביקשתי באופן כללי, מאחר ואני עורכת דין, הצגתי מטעם הסיוע המשפטי והייתה תקופת הקורונה, ודווקא בתקופת הקורונה אני מייצגת נערים בסיכון, הורים, זו הייתה תקופה הקאוסית מבחינת משפחות, ולכן לא ממש התפניתי, רציתי לסיים את השליחות שלי בנושא, ועכשיו התברכתי ואני פה. את יודעת, כי בסוף את באיזה מקום היום ברשימה? 21. כן. זאת אומרת, אני רוצה לשאול, האם חשבת שזה ריאלי הפעם הזו, המקום הזה? קודם כל מאוד האמנתי במפלגה. להגיד לך מה היו התחושות שלי? לא ידעתי. כולם בירחו כשפרסמו את המספרים ואמרו לי, אתי חקית, זה לא דיבר אליי. אגב, גם כשהמדגם עלה, לא ממש התרגשתי, אף על פי שכל מי שהיה מסביבי. וגם היום, אני בכנסת, זה לא, זה מקסים, זה מעמד מכובד, אבל אני באתי לעבוד, אני כל חיי עבדתי, וכשאני מגיעה לכאן בבוקר, אני צריכה לעבוד. בשבילי זה עוד מקום עבודה, ואני מקווה שאני אצליח בו כמו שהצלחתי בעסקים הקודמים. בואי תספרי לצופים שלנו עכשיו, מי זאת דבי ביטון? טוב, אז דבי ביטון היא תושבת העיר סדרות, נולדה וגדלה בסדרות, אימא לשלוש בנות. משפחה מאוד נחמדה, שורשית בסדרות. בנוסף, נשואה לחבר שלי מכיתה ט', כן, חגגנו 38 שנים לא מזמן, ב-5 לנובמבר. מזל טוב, אולי תספרי מה... מה הסוד? כן, לדבר אז הזה. אז הסוד להקפיד, הסוד להקפיד על דייטים, הסוד להמציא כל פעם את הזוגיות, והכי חשוב, שלהיות חברים. ואני חושבת שזה מה שמשמר את הזוגיות. חברי הכנסת, זה הכי חשוב שהוא מפרגן ברמה מטורפת. לחברי הכנסת יש תפקיד, אני מניח שאת בהמשך תראי זאת, מליאות ארוכות, ועדות אל תוך הלילה, פחות בית. כן, זה משהו שאני אצטרך ללמוד ולדעת איך לתחזק את זה. בבית מפרגנים. אני אגיד לך שאני יודעת מה זה ממש? לא, אני לא יודעת. אנחנו, לדאבוני, חמותי נפטרה לפני 10 ימים, וזה היה אולי הפעם הראשונה שבעלי לא ישן 7 ימים בבית. אז הייתי איתו רוב היום, זה לא היה פשוט, אבל זה בסדר. למען המטרה החשובה הזו, זה בסדר, זה יהיה שולי. אז כמובן שאנחנו משתתפים בצערכם, בצער המשפחה. תודה. בנוסף, כן. יש לי שתי בנות עיוורות מלידה. הגדולה בת 36, מור, עורכת דין, אימא לשני ילדים, השנייה זוזיב, עובדת סוציאלית, מדריכת עובדים סוציאליים, וגם אימא לשני ילדים. ויש לנו את נועם, נועם שלנו, ילדה בת 18, תלמידת י"ב, שהיא בעצם, אני עשיתי אותה בגדול בגלל מחקר גנטי, כי היה מאוד חשוב לי שהבנות שלי ידעו כשהן צריכות ללדת, שנדע לפחות גנטית איפה הבעיה, ותודה לאל, היא נהדרת כמו החיות שלה, היא לומדת, היא מן הסתם אין לה בעיית ראייה, והיא מדהימה. אני רוצה להתעכב דווקא, כן. בנקודה הזו, כי אני מניח שמי שצופה בנו כרגע הוא מתפלא ואומר, וואו, שתי בנות עיוורות מלידה, מה קורה כשאת יולדת את הראשונה, לפני 36 שנה את אומרת? כן. זו תקופה, אני מניח, מאוד מדהיגה ומלחיצה. ואז מגיעה גם הילדה השנייה, וגם אותה אתם מגלים שהיא עיוורת. אז סך הכל ניסיתי צעירה, שירתתי, הייתי עתודאית כאחות, הייתי אחות חיילת. כפי שציינתי, אני כבר מכיתה ט', בעלי היה בי"ב, אז התחתנו יחסית צעירים, אור נולדה כשהייתי בת 21.
בתחילה לא ממש הבחנו את הנושא, את גודל הבשורה. תמיד כשלקחתי אותה לבדיקה, כי העצב שלה לכאורה הוא בריא, זה רק פשוט אין תרגום למוח. וכשלקחתי אותה לבדיקות, בדקו אותה עם פנס, אז היא בעצם רואה כמו תינוק שנולד, היא רואה אור, ואז הרופא שולח אותי. כפי שאמרתי, הייתי אחות במקצועי, ובאיזשהו שלב אמרתי, חברים, יש פה בעיה. ובאמת לאחר שעשו בדיקות, הרופא בא ואמר לי בחצי חיוך, תשמעי, היא רואה 5%. ואני באה מבית, אני הבכורה להורים שלי, ואין לנו נכויות, אנחנו לא ידעתי מה זה מוגבלות, הייתי ילדה יכולה, כמו שקוראים להם היום, שמנת. וזה משהו שכשהוא אמר לי את זה, אנחנו עלינו לאוטו, אני ובעלי, אני הסתכלתי עליה ואמרתי לה, ילדה, מה עושים? מה עושים מעכשיו? הסתכלתי, קודם כל הייתה ילדה יפהפייה, יפהפייה גם היום, ולאורך כל הדרך כמובן זלגו הדמעות, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה זה לא לראות? ואז גמלה בליבי החלטה, שהיא תהיה הכי טובה שבעולם. אני גם כבר באוטו, גם בעלי כמובן, זה לא הייתה בשורה פשוטה, אנחנו לא מכירים נכויות, אנחנו אנשים רגילים, שירתנו בצבא, לא נתקלנו בזה. ואז אמרתי לבעלי, תקשיב, מעכשיו בכל מקום אנחנו אומרים, יש לנו ילדה עיוורת. הילדה הזו גם תגדל במציאות שהיא שומעת את זה, שאנחנו קוראים לה בכיף, בואי עיוורת מתוקה, לא כדי להעליב, אלא שהיא תבין שכשהיא תצא החוצה, זה לא יעליב אותה, זה לא יפגע, היא אפילו תחשוב שזה מחמאה. ובאמת זה מה שהיה. אנחנו פשוט דיברנו אליה, תמיד הייתי מובילה אותה לדברים שהיא תעשה בעצמה. כשהיא הייתה צריכה לעלות לכיתה א', שלחו אותי לבאר שבע, אמרו לי, נכה, הצלחת לבאר שבע, נסעתי את ה... ואז הגעתי לאיזשהו מרכז, ובמרכז ראיתי ילדים עם שיתוק מוחין, פיגור, הבחנות הרבה יותר סבוכות. והלכתי למנהלת ואמרתי לה, סליחה, היא סך הכל לא רואה, למה היא צריכה להיות כאן? ואז היא אמרה לי, את לא רואה? היא נכה. אמרתי לה, את נכה. אני לקחתי את הילדה, כשהייתה בת 5, 5.5, חזרתי לסדרות, אני מזכירה, חוק חינוך חובה, אני מדברת על עשור אחר שאין רשתות חברתיות, וניהלתי מאבק שהילדה הזאת תשתלב במסגרת חינוכית, ואכן היא למדה בבית ספר, בסדרות, אני ובעלי הלכנו ללמוד ברייל, הכשרנו את המורים, הסברנו, והיא שירתה, היא סיימה י' ב', היא שירתה בחצרים בבסיס סגור, היא אפילו לא הייתה מוכנה להתפשר, וואו. היא למדה משפטים. וכשמגיעה הילדה השנייה, ואתם מגלים הייתה... שגם... היא לא רואה, מה עושים? כשמור הייתה בת 4, לא בת 4, הייתה בת 2.5, אמר לנו הפרופסור בהדסה, תקשיבו, זה מקרי, לא ברור לנו, בדקנו את הגנטיקה שלכם, 10 דורות, לא ברור מאיפה זה. לכו על עוד ילד, צריך שיהיה עוד מישהו. וכשזיו נולדה, היה לי ברור, כי הספיק לי להסתכל עליה, אמרתי לבעלי, היא לא באה לעזור, היא כנראה נצטרך לעזור לה. אבל אז היה לי יותר קל, זאת אומרת, זה אפילו לא ריגש אותי. ואגב, זו מוטציה שאחת ל-100,000 זוגות יוצרים מוטציה של בני משפחה. זאת אומרת שיכול שאני שנה עם אח שלי, עם דוד שלי, פשוט לא מאבחינים את זה בגנטיקה. ומשם תראה, היה יותר קל, כי את מור בעצם, היא בעצם, איתה הובלתי את המהלכים, עם זיו זה היה. וכשהייתי כמעט בת 40, כמובן לאחר איזה 7 שנים שלחו את הדמים לפנסילבניה, רצו לחקור, להבין מה קרה, איך יכול להיות שזה כבר 100% קיבלתי. ואז קיבלתי, כשהייתי בת 40, שנה שנייה משפטים, הודעה שככל הנראה אפשר לעלות על ההבחנה הזו בהיריון. מור הייתה כבר לפני גיוס. ואז הפרופסור אמר לי, תקשיבי, אני מבין שאת גיל 40, אני מסבירה 36 שנים, אז נשים לא היו יולדות בגיל 40, זה נחשב לגיל שעלו לעשות בעיות רפואיות. אז או שאת, לא, אז נחכה שמור תוכל להיות הרע. אמרתי לו, ממש לא. אני אהיה הרע, אני אקח את הסיכון. זאת אומרת, את לוקחת את הסיכון לוקחת שוב בשביל הבנות. בשביל הבנות. בשביל הבנות, בדיוק. לראות האם הגנטיקה בדיוק, זה משהו שהוא גנטי או שהוא לא. כדי שהן תוכלנה לדעת, בדיוק. ואז בגיל 40 אני נכנסת להיריון טבעי, בגיל 5 חודשים רק בודקים, כדי לומר לי אם הילדה תראה או לא תראה. את אנחנו... יודעת שמדובר בהיריון בסיכון. לא רק בסיכון, זה הריון שהסתרתי. תחשוב על זה, זו חרדה מטורפת. עכשיו, מה אני צריכה? יש לי ילדה כבר כמעט בת 16, הילדה השנייה כבר לפני גיוס. למדתי משפטים, אז כולם חשבו ששמנתי. והבנות, זיו ומור, יודעות שאת עושה את זה בשבילן? הבנות ידעו רק אחרי חודש 5, לאחר שידעתי שהילדה, שמוע נועם תיוולד כשהיא רואה. כן, הן יודעות.
כשנועם נולדה, אז למור יש איזה בדיחה, שחבר, יש למור, תמיד הייתה, מור היא מאוד מעורבבת חברתית, ואז התקשר אליה חבר ואמר לה, מור, תגידי, אחותך שנולדה היא נורמלית? אז היא תמיד צוחקת ואומרת לו, סליחה, איפה אני לא נורמלית? לא, לא, סליחה, היא רואה, אז תמיד אנחנו, יש לנו את הבדיחה הזו אם היא נורמלית. כן, ונועה מקסימה. אז דבי, חברת הכנסת ביטון, הסיפור הזה, סיפור החיים באמת המרגש ומרשים הזה, מביא אותך למעשה גם כאן בכנסת, כחברת כנסת, כפעילה, לעסוק, אני מניח, בנושאים הללו. כן, בהחלט. אני בהחלט רוצה להביא את הניסיון שלי. אני ביום רביעי הקרוב גם אנאם את הנאום בעניין כנציגת הסיעה שלנו, יש עתיד, בנושא המוגבלויות, היום הבינלאומי. אני בהחלט אביא את הסיפור האישי מהמקום שאני חייבת לציין שבתחילה לא הבנתי שזה סיפור. הבנתי שזו, ככה צריך לגדל את הילדים, צריך להעצים אותם, לקחת את החושים המעולים שלהם ולהפוך אותם ליתרון. וכך לאורך שנים גם גידלתי אותם. זאת אומרת, אצלי בבית הייתה להם טבלה. מה לא טוב בי, לא רואה. מה טוב לי, יפה, חכם, חברים. אז תמיד הם ידעו שהרשימה ארוכה היא מעלה. אז זה אחד מהנושאים שאני מניח שכאמור, שתרצי לעסוק בהם. אלו עוד נושאים תרצי להביא לכאן לכנסת כחברת כנסת? כמובן, כל נושא הפריפריה ובמיוחד העוטף וסדרות לאור המציאות המורכבת. אני חושבת שתושבי סדרות והעוטף לא מקבלים את התשובות. אמנם נשים כל מיני הטבות לכאורה, אבל את ההטבה העיקרית שזה הנפש, שמשפחות שלמות חובות. אבל אם אתה לא מראה ניירת, לא התלוננת, לא התבחיינת, נקרא לזה, בקופת חולים, לא מכירים בך. עכשיו אני אז מזכירה... הנה, הייתה שנה מעולה. של הזדמנות שלכם, אתם בשלטון. יפה, אז הייתה שנה שקטה, הייתה שנה וחצי שקטה. אני מזכירה לך שעד לפני שיאיר ובנט לא היו בשלטון, בלון פשוט היה מצית, בלון פשוט היה מפחיד. תחשוב שילדים פחדו מבלונים. ומעבר לשקט, הדבר הזה שצריך לטפל בו מהשורש, כי כל הזמן יכולים לחזור הרקטות והסלמה באזור הזה, כן. מטפלים בדבר הזה שאנשים לא יצטרכו להתבחין? אז עכשיו אני רוצה להוביל בחקיקה, כי אני חושבת שכשאתה בא מהמקום, ואתה מבין שגם אתה, גם אני, לכאורה, סבבה, אדם רגיל, אבל השבוע ירו רקטה. וברגע שהראו רקטה, אני כבר הייתי דרוכה שהילדים שלי יהיו בבתים, שכולם יהיו ליד ממדים. וזה לא פשוט, כי זה מחזיר אותך באופן אוטומטי, וכל פעיל חמאס או כל פעיל שנהרג, זה ברור לנו. ברור לנו שזה עניין של דקות שיקרה משהו. הדריכות הזו גם חייבת איזשהו טיפול. כי בסוף אתה כל הזמן באיקון, בחרדה. נכון שזו המגננה, והתושבי העיר ותושבי העוטף, הם באמת, אני חושבת, הם אידיאולוגיים, הם מדהימים. אבל בסוף לא עם זה הולכים לישון בלילה. ולכן אני חושבת שמגיעה להם יותר מעטפת, יותר במיוחד מעטפת רגשית במשפחה. היום יש את מרכזי חוסן, אבל גם מרכזי חוסן, כן. מקומה מצומצם. הם לא יכולים לקבל... ואיך את מסבירה את זו? שדווקא העיר הזו שסבלה לאורך שנים בשלטון כזה ובשלטון אחר, והנה, כמו שאת אומרת, השנה האחרונה שאנחנו, יש עתיד, היו בשלטון, אז זאת הייתה שנה שקטה. אז למה לא יצאו להצביע ולבחור בכם ביש עתיד? אני אומר לך, קודם כל הייתה עלייה לא היסטרית, אבל עדיין היה מי שבהחלט בחר ביש עתיד. עם זאת, לא אחת פנו אליי ואמרו לי, יאיר, תותח, לא היה מנהיג, הוכיח, אבל אנחנו ליכודניקים. ואני רוצה להגיד לך מעבר, אני גדלתי בבית של ליכוד. בגין, זו הייתה תמונה שאני מכירה. אבל מתוך החלטה שלי, שאני לא יכולה כל הזמן לשים באופן אוטומטי מחל, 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 זו הייתה בחירה שלי להגיד לבעלי, בוא נלך לשמוע גם אנשים אחרים. ובאמת הסתובבנו בחוגי בית, ומי שבעצם נראה לי הכי אמין, מי שחשבתי שהוא מתאים, זה היה יאיר. עכשיו להגיד לך שבמשפחה אפו על זה בהתחלה, זה היה נראה להם מוזר. בעיר אפו? לא, לא, הייתה הרבה עוינות. אנשים פשוט חשבו שירדתי מהפסים. אבל מה אתם ביש עתיד לא מפצחים? כשאתם לא מגיעים כמו שצריך, כמו שאולי הייתם ממש מייחלים לאזורי הפריפריה, גם החברתית וגם הגיאוגרפית. אני חושבת שזו עבודה שצריכה להיות לא פשוטה, עבודת רגליים. הבחירות אצלנו גם בעיר הם מאוד שיפטיים. אם אני מסתכלת על סדרות, גם סדרות עוברת איזושהי עדתה מסוימת, אז לא פלא שגם הליכוד וגם בן גביר וגם שס היו במספרים מטורפים בבחירות. אבל בסך הכל יש גרעין גם בסדרות, אתה יכול לראות שבקיבוצים זה אחרת, ובסוף אתה יודע, בן אדם הולך עם האג'נדה שלו. לצערי, אני יכולה לומר לך
שעדיין אנשים לא יושבים לבחון במה הם בוחרים. ואני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. האם לממשלה הזו בחרתם בליכוד? אני בטוחה שהם אומרים לא. גם הממשלה הזו היום, שאנחנו רואים את ביבי נתניהו, שהוא שחית, הוא חלש, זה לא ביבי שאני מכירה. זה לא יעלה על הדעת שהוא ממש שחית. ולכן אני חושבת שיושבים היום ליכודניקים, גם באזור שלנו וגם בפריפריות, וגם שאומרים לא לממשלה הזו יכלנו, לא לאנשים האלה, כי הרי ביבי זה מר ביטחון, זה האדם שיודע לדבר אנגלית, סבבה, חבריה, תראו מה עושים, קרקס מה שקורה עכשיו. כל שני וחמישי המפלגות הדתיות מבקשות כל מיני תפקידים. בואו, אני מודאגת. חברת הכנסת דבי ביטון, יש עתיד, אנחנו מסיים את השיחה הזאת, הרעיון הזה, אני בטוח שהצופים שלנו שצפו בך ובסיפור האישי שלך, אני מקווה לפחות שיקחו איזה משהו אופטימי, בין אם הם ימין, מרכז, נכון, שמאל, זה לא נכון, משנה. נכון, זה מאוד חשוב לי. לאיך מתמודדים עם קשיים בחיים, כן. וקצת פרופורציות בחיים. נכון, תודה רבה, דבי ביטון, תודה. תודה לכם.